עם הכדור עכשיו, רפאלו בעונה יפה מאוד. דולי ג'ונסון מחלץ את הכדור הזה, השופט אומר, אין כאן עבירה. מקבל דולי ג'ונסון, הליברי את הכדור הזה. ושולח קדימה לעבר יבוריאן, כדור חלש ולא טוב. רפאלו עכשיו, מפסיד הכדור לג'ונסון, התקפה של ארבעה. ושולח קדימה, ונבדל יבוריאן. דולי ג'ונסון נאבק עכשיו עם פנטני. יבוריאן לא יכול להגיע אליו. ג'ונסון משתלט יפה. זה חילוף מהיר, אתה רואה שאתה בינתיים פרסים, מחבץ את הכל. הלכתו של דולי ג'ונסון, יש ריקה לעבירה ובעיטה חופשית. ועכשיו מכבי תל אביב צריכה מספר 8. קבוצה מתוקה. מתוקה? מתוקה. נחמדה ומתוקה. אתה יכול להסביר את זה? לא, אני רק יודע שאנחנו שולחים בשתיים. מאז יבוא עזרה. משאיר את גרשון מאחור פעמיים ועידן קל
בן שושה מנסה, וזהו ג'ונסון, מיד מאוד. מגיע עכשיו ג'ונסון, נייד מאוד השחקן הזה, שחקור להסוס. הרבה יותר לחץ על הכדור שביתר ירושלים מניע אותו.